אז מה קורה איתו, ברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ שלי, והיום אנחנו, אני ותמיר לוי שלצידי פה. תמיר, בואנה, אני כבר מלא סרטונים מגיע לאחרונה, איזה כיף. יפה, אתה אוהב? נהייתי חרוץ. תשמע, הם אוהבים אותך, נותנים לייקים, מה אני יכול לעשות? אז היום אנחנו הולכים לחפש את הקבוצה הכי יקרה בישראל. מה שאתם רואים עכשיו זה הקבוצה שלי, זאת הקבוצה שהגעתי איתה לסוף שנה. קבוצה טובה, אחי. תכף אנחנו נדבר על הקבוצה שלי, אני אגיד לכם מה אנחנו הולכים לעשות. אנחנו הולכים להסתכל באינסטגרם שלי. קודם כל, מי שלא עוקב אחריי ואחרי תמיר, לכו תעקבו. עכשיו אנחנו עושים שם דברים שאחרי זה אנחנו משתפים בסרטונים, כמו נגיד הסרטון הזה. אז אם אתם תעקבו, תוכלו לדעת מתי אני מעלה ולשלוח לי ולהשתתף פה בסרטונים. קודם כל, רוצה להגיד לכם תודה רבה, הגעתי 31,000 רשומים. נכון, זאת לא הייתה מטרה, המטרה הייתה להגיע הרבה יותר גבוה, אבל כנראה שכרגע עכשיו אנחנו בסוף שנה, והסאבים יגיעו בטח תחילת שנה הבאה, והכל טוב. אבל אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, לכו עכשיו למטה, תירשמו לערוץ, תלחצו על כפתור הפעמון, רינג דה בל כמו שאומרים, נו בלייק. בוא נעשה מטרה לחלק ב'. 2000? 2200. אני יודע שאנחנו חופרים על זה מלא, אבל בדרך כלל שבן אדם עושה אתגר שהוא כל יום, אז השיתופים אמורים להיות הרבה יותר חזקים. עכשיו אנחנו לא מצפים לדברים יוצא דופן, יודעים שזה פיפה וזה בסדר, אבל כשבן אדם לוקח יוזמה ועושה סרטונים כל יום בחודש באמת שהכי קשה למצוא תוכן, אז פשוט מה שאתם יכולים לעשות זה לצלם לו באינסטגרם ששיתפתם. תאמינו לי, זה עושה ממש טוב על הלב לצלם ונותן מוטיבציה וזהו. אז יאללה, בואו נתחיל בחיפוש אחר הקבוצה הכי יקרה בישראל. אתם תשתתפו גם ואתם תחליטו מי הקבוצה הכי יקרה בישראל. אני עם הקבוצה שלי, היא בטוח לא מספיק יקרה בשביל להיות הכי יקרה בישראל, אבל היא קבוצה טובה. יש לך קבוצה טובה, אני אדבר כאילו גם אני, הבעיה שלי בקבוצה שלי נגיד, זה כבר המנדי. המנדי הזה, תחשוב שיש לנו אותו אני ולך יש לנו אותו מנובמבר, אחי. מנובמבר, משהו כזה, נובמבר, דצמבר שהוא יצא. יש לנו את המנדי 85 הזה, שאתה יודע שיש כבר לפחות איזה שלושה מגנים יותר טובים ממנו. שתי הבלמים, הם דרג ב' כאילו, אתה מבין מה אני אומר? יש לי פה, בוא נגיד את טרשטגן שהוא השוער הכי טוב במשחק, יש לי את דבריינה ואת חוליץ' שהם אולי שתי הקשרים הכי טובים במשחק, יש לי את מבאפה טוטי שהוא החלוץ הכי טוב במשחק. מה שכן חסר לי זה נאמר 98, סון לא יכול להיות בקרב הזה לדעתי. כאילו מה הכי חסר פה זה ון דייק, כאילו כמו שמבאפה הכי טוב אז ככה יש את ון דייק, זה כאילו רמה אחרת. יכול להיות גם מגן על קנסלו, תשמע. אז אלון שולח, סתכל קבוצה בין הטובות בארץ. וואו, תשמע, קבוצה, יש פה הרבה שחקנים שהם כן נכונים והרבה שחקנים שהם לא נכונים. זה מזכיר לי את הדירוגי קבוצות של לפני שנה, שהיינו מסתכלים, ובהתחלה היה נראה מבטיח, ואז אתה רואה איזה 2-3 שחקנים שממש הורסים כאילו, ממש, בקטע שזה כאילו אפילו אתה רואה אותה ואתה לא כזה בזה. מתבאס שהקבוצה הזאת עולה מולך. באמת קבוצה מולה, אבל עדיין יש פה, למשל האוטור לא יכול להיות שחקן הרכב בקבוצה כזאת. כמה שהוא טוב נגדי, בוטרגן הוא לא יכול להיות גם בקבוצה שהיא מתחרה על הקבוצה הכי קרה בישראל, וסבבה, בסדר, נראה לי שהעברנו את העמדה שלנו, בוא נעבור עליו. הקבוצה הבאה היא של מורדכי סוויסה, אחלה מורדכי. קבוצה נחמדה מאוד. עדיין לא יכולה להתחרות על התואר. כן, קבוצה טובה, זה קבוצה טובה, פשוט לא הכי טובות שיש. אתה ישר רואה דלגליש, זה מוריד, אתה רואה בלאן, זה מוריד, אבל קבוצה טובה בעיקרון. זאת הקבוצה שלי, איתן. קבוצה נחמדה. לאוקטובר. לא, גם לא. כל מההשקעות, בוא נראה. אני יכול להביא בניין לטוץ על ריברי וזה. זאת הקבוצה שלו. וואי, לא רע, לא רע בכלל. לא רע, אבל עדיין משהו פה חסר לי, אתה מבין? קודם כל דמבלה הוא לא טוב. הוא באמת לא טוב. לא. אני לא אוהב אותו, כן. לאנגלט הוא לא בבלמים הטובים במשחק. רמוס דווקא כן, אני חושב. אבל בכללי קבוצה עפה מאוד. 3 מיליון בצד. וואלה, ון דייק הייתי מביא ישר. אשמח להיות בסרטון, זאת הקבוצה שלי. ולדעתי בין הטובות בארץ. וואו, כן. אבל אני לא יכול להתייחס אליה שוב. זה, בדיוק. בפודבין. חבל שהם שולחים לי פודבין. תראו לי תמונה שזה אמיתי, כי כל אחד יכול עכשיו לשלוח לי איזה קבוצה שבא לו ולהשתתף בסרטון, אז אנחנו פשוט לא נתייחס. וקבוצה הבאה. לא, ראינו אותה כבר, ראינו אותה. זה מה? אושרי, בוא נראה את הקבוצה של אושרי. זה בוא נראה, זה אותו אחד. באלוהים, מה הולך פה? מה, עם שלושה מטורפים? יש לך פה כותרת, אחי. זה בן אדם מטורף. ארז, תכניס לי לסרטון, אתה תח בהצלחה. שוב על. אני לא רואה כמעט כלום. אני רואה את ארמן 96. נסטה שאפשר כבר לעצור את הסרטון. לא, את האמת שקבוצה ארמן 96 אין פה אף שחקן ש... יש את דניס אהוב ליבי, אבל בסדר, זה לא, זה לא. יאללה, הלאה. היי, זאת הקבוצה שלי, משה. מה? שמע, זאת רשמית הקבוצה הכי לא מאוזנת שאני ראיתי כל החיים שלי. תגיד לי, אני לא רואה טוב או שיש לו את המומנט? יש לו את המומנט, אבל מצד שני יש לו את רוברטו קרלוס,
בייבי בלם. אני מת שיש לו את המומנט, אחי. תירוף. לא, אני הבנתי מה עושה עם קרלוס. הוא שם אותו מגן ימני או שמאלי, ורמוס בא לבלם. יש לו את R9 מומנט ודמבלי רגיל. וואלה, תירוף אחי, תירוף. יאללה, בוא נמשיך. אבל כל הכבוד על המומנט. וואו, מומנט R9, אחי. למה פוטבין? זה לא פוטבין, מה יש לך? זה אפליקציה. כן, סליחה. זה הווב אפ. קצה יפה מאוד. תראה איזה מזל, בין יתר אדום. תראה, בין יתר ונעימר אדומים. עדיין חסר לי, תאמין, חסר לי פה נגיד חולית. חסר חרוצחי, מה זה? אני לא ראיתי עדיין ונדייק אצל אף אחד. מנדי 93, יפה, חרוץ. שמע. די! זה אותה קבוצה. די! באלוהים עושים לנו פה סקאם. אז הקבוצה הבאה של מתן פנקר. או, או, או. זה כבר נראה יותר טוב, אני כבר רואה את החולית, את האמבפה יום הולדת. קצה יפה מאוד, חסר ונדאי על ורן לדעתי. הטל טוב, הטל טוב, לא באמת הכי טובים, אני מסכים, אבל דמבלה, לא, דמבלה לא טוב. הגנה טובה. אתה זוכר שדיברנו על הרוצחים? כן. אז תחשוב שוונדאי הוא מעל כולם, אחי, הוא באמת מעל כולם, הגרסה האחרונה שלו. אבל בסדר, באמת, אני לא יכול להגיד שזו הגנה לא טובה, היא כן טובה. איך הקבוצה ארז? תראה בסרטון אח. מאו ארוש, מקווה שתעלה אותי המלך, תודה רבה אחי יקר. אפשר לעשות את התוצאות טובות בוויקנד ליג, אבל זאת לא מהקבוצות היקרות בארץ, קבוצה יפה מאוד. רק הייתי מחליף פה את נעימר, וטיפה קצת בהגנה. לא, לא, יש פה החלפה, כן. יש פה החלפה, לרמוס טוץ, גנים אחרים. מסי זה שחקן שבחיים לא הייתי שם על שבע. וואלה, כן. עדיף לשים פה את סנצ'ו בצד. עדיף לא לשחק איתו מאשר לשים אותו על שבע, אני מחכה. כן. אבישי, מקווה להיות בסרטון, זו הקבוצה שלי, אז אתה בסרטון הכי יקר. נחמד. נחמד מאוד. עוד פעם, זה נחמדות, זה לא... אתה לא תופס את הראש עכשיו, אנחנו בסוף שנה. קבוצה נחמדה מאוד, אבל לא מה שאנחנו מחפשים, לא העוצמה. אבל כן נחמד. מה הוא מספר פה? אני רואה בן ידר אדום, זה כבר טוב, וידל, פביניו, ונדייק סוף סוף. אז הקבוצה של ראם. ונדייק, רצית ונדייק, קיבלת ונדייק. המגן הזה, מה זה המגן הזה? של ווסטה, מעניין. כן, לא, ישן, מה יש לך? שבועיים, שלוש. קיצור, מסי טוץ במהירות. שמע, יש פה שחקנים מאוד טובים, זה כמו, מרגיש כמו בקבוצה שלי, שיש לי שחקנים מאוד מאוד טובים, ויש לי שחקנים מצד שני שלא אמורים להיות שם, אתה מבין? אבל קבוצה טובה בגדול. כן, קבוצה טובה מאוד בגדול. אבל לא מהיקרות בארץ, ולכן אנחנו נמשיך. אוקיי. אז הקבוצה של אלרועי. הפועל באר שבע ישראל. עוד פעם, יש פה שחקני על ויש פה שחקנים שלא הייתי שם אותם בספסל שלי אפילו. פארה, זם, בבו, זה שחקנים באמת טובים. לא, לא, זה אותו אחד. זה הוא הרודף. בעקרי, שאתה מטורף. אייר, זאת הקבוצה של הסרטון, אלון. וואו, יפה. נייס. קרויף פריים. תראה את השם. רוטו דיבס, אמת. וואו, פוגבה וידל, מעניין. בן ידר על שבע, נכון? כן, אבל זה הכיוון שאנחנו רוצים. זה הקבוצות, זה הכיוון. קבוצה טובה מאוד. התקפה ממש ממש חזקה. תקשיב, כל ההתקפה 5 ויקפוט. כולם 5 סקיל חוץ מבן ידר. אני לא פיפה, אל. נהנת אותו. נאמר טוב. תראה איך קוראים לו, פאנישר, המעניש. עדיין חסר, חסר לי פה, חסר לי. ברור שחסר לך, והקבוצות, עוד פעם, זה קבוצות טובות, אנחנו בסוף שנה, לא, אנחנו לא אומרים לראות קבוצות רעות. הקבוצה הבאה, אופיר פרץ, אקספט, בוא נראה את הקבוצה. נייס, נייס, אחי, ונדייק טוץ פשוט וזהו. וואלה, יכול להיות שהוא אפילו נכנס לטופ 10 של, של ישראל? כן. יכול להיות מאוד. ונדייק, אם היה שם 99? אם היה שם ונדייק טוץ, כן. וזה קארלוס אלברטו במקום וואן ביסאקה, וזהו, אולי קצת טוב, ריברי טוב. לא, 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 קבוצה טובה, התקפה שלו גם מספיק טובה, אני אגיד לך את האמת, כאילו מישהו על דמבלה, אתה יודע. אז חברים, עברנו כרגע לסוני, אנחנו הולכים לראות את שלושת הקבוצות הכי יקרות בישראל, בואו נתחיל ממקום שלישי, מקום שלישי זה ודאי, זה סגור ונעול. בטון. בטון. זאת הקבוצה של דן ביטון חברים, חלקכם מכירים אותה, רואים את הסרטונים שלי, חלקכם לא, זאת הקבוצה שלו, דן ביטון שחקן אולוגורץ, אין מה יותר מדי להרחיב, אתה מבין? ונדייק! ואיר נכנס פה יש פה את ונדייק, רוצה אותו? ויארה נכנס פה בתור בלם, דיום מתחלף כקשר אחורי, אמבפה, נעימר, רונלדו, מקסימין, דבריין 99, בלגן שלם, קבוצה באמת טורפת זאת, הקבוצה השלישית היקרה בישראל, יש פה את מאני על הספסל. לצחוקים. ובואו נעבור עכשיו, שומע? תמיר. נו. כן. יש לנו מלחמה על המקום הראשון בישראל. לי קשה להכריע, אני מעביר את ההכרעה לצופים. אז אתם הולכים לרשום למטה, למי אתם חושבים יש קבוצה יותר יקרה. בוא נראה את הראשון. אתה מוכן, תמיר? כן. הנה, רגע, רגע, מי? הנה. סתם, זה הקבוצה של לימי. בוא נראה.
כל יומיים שנה פה קבוצה, לא ראיתי דבר כזה. איי, אני יכולה ללמוד. זאת הקבוצה של רוי פלדמן. סביו פריים מומנט. בוא נראה בכמה הוא קנה אותו. אי אפשר לראות? בוא נראה, סביו עבריין, אה? כן, סביו, מנה. חולי 90. מה, מנדי 93, איזה חרוץ. מה זה חרוץ, חבל הזמן. אין לו פה, באמת. רונלדו על הספסל, זה הכי יפה. תירוף. כחילוף. והקבוצה השנייה. לדעתי זאת הקבוצה הכי יקרה. זו הדעה שלי, זאת הקבוצה הכי יקרה בישראל. אמבפה, רונלדיניו 8.6 מיליון. מאוד דומה בכסף לקבוצה של פלדמן, אבל יש פה את W99 שהוא שווה 15 מיליון. איך שלא תהפוך את זה. אם הוא יהיה טריידבל עכשיו, הוא אפשר למכור אותו ב-15 מיליון, לא משנה מה. עכשיו, בוא שמע טירוף, אתה גם תצחק על הנתון הזה שאני הולך להביא עכשיו, זה בכלל טירוף. רק על הנתונים איתו תוסיף עוד מיליון. ברור. עוד מיליון, 16 מיליון. ותראה את הספסל, 3 שחקני אנטרייד, שהרבה מאוד שחקנים היו רוצים אפילו שיהיו להם בקבוצה עצמה. מי היוטיובר הכי חרוץ בישראל? ארז גבאי! איזה חרוץ. חברים, רדו למטה התגובות ותבחרו למי דעתכם הקבוצה יותר יקרה, של מונס או של פלדמן. ואם נגיע ל-2200 לייקים, נעשה חלק שני עם עוד אנשים באינסטגרם, ולכו תעקבו עכשיו. נתראה בסרטון הבא. תאמין, יש לך משהו להגיד לקהל? לייק אם אתם אוהבים קורסון שוקולד! ואם הם לא אוהבים? אז לייק עדיין. אוקיי. יאללה ביי. חשוב!